דבר, כשאנחנו התחלנו את תנועת טוב, יש פה הרבה שותפים. יש כמובן המון אנשים שלקחו חלק בהקמה של תנועת טוב. בביתר, בית שמש, מקומות נוספים. קשה למנות אותם כי כולם פה, כל אחד עשה משהו, שם לבנה ויותר בחומה הזאת של תנועת טוב. אבל עד לרגע זה תנועת טוב לא הייתה תנועה ארצית. תנועת טוב הייתה תנועה מקומית שהתייחסה אומנם לנושאים ארציים, אבל תנועה מקומית. והיום אני חושב שבי"ג סיוון קמה תנועת טוב הארצית, ויש בזה הרבה משמעות. כאשר כל אחד יודע את האמת שאין שום קשר בין האמירות שאומרים לרחוב לבין מה שקורה בפועל, בין המצג שמנסים לתאר לבין מה שקורה בפועל, בין החול שזורים בעיני הציבור לבין מה שקורה בפועל. שום קשר אין, וכל אחד יודע. כשהרב עופר גיסטין אמר שהפיל שנמצא בחדר ואף אחד לא מדבר עליו זה לא גדולי ישראל. הפיל שנמצא בחדר ואף אחד ברחוב החרדי לא מדבר עליו זה הסיאוב שמסתובב מסביב לגדולי ישראל. זה המערכת שמשניאה את כל מה שקדוש ויקר וחשוב ונחוץ ואמיתי ונכון וקיים וצריך, אבל הם כל כך התרגלו לכוח, לשלטון, לשליטה, לעושר בעין, לזלזול באחר, ללב ערל, לאוזן ערלה. הם כל כך התרגלו לזה שהם אפילו כבר לא שמים לב את מי הם מייצגים. אין להם בושה לבוא ולומר שהם מדברים בשם פלוני כאשר אותו יהודי כבר לא מסוגל לומר דבר. אין להם בושה לבוא ולומר שהם מצטטים דברים של מישהו שהוא לא יכול אפילו פיזית לומר אותם, והרחוב יודע. והשקר ממשיך כאילו יש פה מן האמת. אז מישהו בא ואומר שאנחנו חלילה מרימים יד כנגד? כשאני הלכתי לפני חודש ימים להשתדל עם אחד מהאדמו"רים הגדולים של מדינת ישראל, סליחה שאני אומר מדינת ישראל, בארץ ישראל, ואותו אחד הסביר לי מדוע הוא לא מתערב בפוליטיקה בגלל הסיבה שהוא לא מתערב ולא בגלל שהוא מפחד. אבל הוא גם אמר לי להמשיך את מה שאנחנו עושים, ואני שאלתי אותו שאלה אמיתית על השולחן, להפסיק או להמשיך. לא עשיתי שום הנחות לעצמי. ואני אומר לכם בהד יש, אם הוא היה אומר לי תפסיק עם הפעילות הפוליטית, הייתי ממשיך עם הנושא של המוסדות, והייתי ממשיך עם הנושא של הקמת הכוללים, והייתי ממשיך עם להקים בתי ספר, ולא הייתי ממשיך לעסוק בנושא הפוליטי כי הוא זה. ואז הוא שאל אותי, למה יש תנועה, קוראים לה ערכים? יש תנועה שקוראים לה ערכים, הוא אמר לי. למה זה יכול להתנהל בלי פוליטיקה? אז אמרתי לו, בגלל שבערכים אנשים נכנסים ויוצאים, ואנחנו מדברים לגבש איזשהו ציבור. אנחנו מדברים להחזיק איזשהו ציבור בתוך איזושהי מסגרת. מה המטרה שלנו? למה אנחנו שואפים? מה החזון שלנו? למה אנחנו חותרים? למנדט בכנסת? תאמינו לי, הרבה יותר זול, הרבה יותר קל לקחת את כל האנרגיה שאנחנו משקיעים, את כל המשאבים שאנחנו משקיעים, וללכת למצוא לעצמנו כמה מקומות בכנסת. באגודה, בדגל, במפד"ל, בליכוד, איפה שאתם רק רוצים. כל מסגרת, ללא יוצא מן הכלל. אם זה היה הייעוד שלנו, אם לשם אנחנו היינו חותרים כדי שטוב תגיע לכנסת, מקום בעירייה, כנ"ל. אתם יודעים כמה עולה מערכת בחירות בעיריית ירושלים? אתם יודעים כמה תעלה מערכת בחירות בעיריית בני ברק? אפילו ביתר, בית שמש, אלעד, מקומות יותר צנועים, הכל יחסית גם שם עולה הרבה כסף. כל הכוח הזה, האנרגיה, הכספים, המשאבים,
כל מה שמושקע מסביב. אם היינו מחפשים מקום בעירייה, זה מה שאנחנו היינו צריכים להקים מפלגה, תנועה, לעמוד בפני מאבקים, לחצים, מריבות, חששות, כל מה שרק אפשר לדמיין. היינו צריכים את כל זה בשביל העניין המוניציפלי או העניין הפוליטי או העניין של הכנסת. אז אני אומר לכם, לא, זה לא הסיפור בכלל, זה לא הסיפור. אבל הסיפור הוא אתם, הסיפור הוא אנחנו. כל אחד יודע לאן צועד הרחוב החרדי, כל אחד יודע מה קרה, מה קורה לרחוב החרדי ב50 שנה האחרונות. כל אחד יודע מאיזה נקודה התחלנו ואיפה אנחנו עומדים היום. כמה אלפי ילדים מסתובבים ברחוב, אף אחד לא מסתכל עליהם. קוראים להם נוער שוליים, קוראים להם נוער מנותק, קוראים להם חרדים חדשים, קוראים להם חרדקים, מוצאים להם אלפי שמות גנאי, אבל אלפי ילדים כנגד כל שם גנאי מסתובבים ברחוב ואין להם אחד שדואג להם. הם כבר לא חרדים, הם לא שייכים לקונצנזוס, הם לא המיינסטרים, הם לא מעניינים אותנו. אותנו מעניינים רק אלו שבחוץ נראים כמונו, שהבפנים שלהם יכול להיראות רקוב, שהבפנים שלהם יכול להיות אכול, אבל עם החזות שלו, עם החזות שלו, עם הדיבור שלו, עם ההצגה שלו, אומרת את מה שצריך לומר, הכל בסדר. אבל זה שקר, וכולם יודעים עליו. וזה הפיל הנוסף הגדול שמסתובב בחדר. זה הפיל השני כבר שמסתובב בחדר, וכולם מתעלמים מזה. אז טוב, לא צריכה את הכיסא הפוליטי בשביל שהיא תצליח להגיע לאיזשהו ביטוי באיזשהו מקום. אבל טוב צריכה את הביטוי הפוליטי בשביל האמירה החברתית שלה, בשביל האמירה החרדית שלה, בשביל האמירה הדתית שלה. אנחנו עושים את זה בצורה סמלית, אבל איזה עוד מסגרת מאחדת אשכנזים, ספרדים, ליטאים, חסידים, בעלי תשובה, כאלה שלמדו במסגרות תיכוניות חרדיות וכאלה שלמדו בישיבות קטנות, כאלה ששירתו וכאלה שלא שירתו, כאלה ששולחים את הילדים שלהם להתחנך בחינוך של חיידרים וכאלה ששולחים את הילדים שלהם להתחנך בחינוך של החינוך העצמאי, שהיום זה כבר למעשה נחשב הצד השני של הסקאלה החרדית. איזה עוד מסגרת אחת נותנת מקום לכולם ומרגישה שכולם נמצאים אצלה שווה בשווה? איקווין, שווה בשווה. אין כאן אף אחד שמרגיש יותר או פחות. יושבים פה 50 אנשים היום ולא 500, אבל ישבו בעזרת השם עוד 500 וישבו גם עוד 5,000 וישבו גם 50,000, בגלל שאתם, אנחנו, זה העתיד של הרחוב החרדי, והשאר זה לא העתיד. השאר זה הניסיון לשמר את העבר, אבל לא ביידישקייט, לא בקיום המצוות, לא בצד הדתי, לא בפן החרדי. לשמר את הכוח, לשמר את השלטון, לשמר את העוצמה, לשמר את היכולת, לשמר את ההנהגה הפוליטית, לא המוכנית, את ההנהגה הזו שנותנת את הכוח של מעטים שישלטו על רבים. סגור את זה בבקשה. אז זה לא עניין של מקום, לא בעירייה ולא בכנסת ולא בשום מקום אחר. אבל אין דרך שאפשר לקיים מערכת חברתית במדינת ישראל בלי להגיע לביטוי פוליטי, וזה לא רק באשמת החרדים, גם אצל החילונים זה אותו דבר. פה ושם קמו תנועות שהביטוי הישיר שלהם לא הגיע לכנסת, שלום עכשיו ותנועות אחרות, אבל הם דאגו יפה מאוד שאנשים שלהם יגיעו לכנסת, לא תחת השם הישיר, אז תחת שמות אחרים. זו המציאות בישראל ואצל החרדים בוודאי. כל אחד יודע שיששכר וזבולון שדיברו לפני הבחירות, אף אחד לא היה מעלה את זה אף פעם, ואף אחד בעבר לא העלה את זה אף פעם עד שטוב קמה. אף אחד לא דיבר על יששכר וזבולון, אף אחד לא דיבר על אחינו החרדים העובדים, אף אחד לא ניסה להיפגש איתם, אף אחד לא ניסה לדבר אליהם, אף אחד לא ניסה לדבר איתם. אבל זה כן קרה לפני הבחירות לכנסת, כן התרוצצו חברי כנסת של יהדות התורה ודגל התורה ופגשו והודיעו לעיתונות שהם פגשו וטרחו להצטלם כדי שידעו שהם פגשו. זה לא קרה. עד שהוציאו את השלטים האלו, שתאמינו לי כל
אחד היה יכול להרשות לעצמו מבחינה כספית להדפיס ולהוציא אותם. זה לא מודפס על איזשהו נייר משי. לא הדביקו את זה באיזשהם איכלות ששם דרשו אלפי שקלים לכל מודעה מודבקת. עד שהמודעות האלה לא התפרסמו ברחוב, אז כל החיילים החרדים האלו שלא כולם אנשי טוב, וזה לא מעניין אותנו. הם יכולים להיות אנשי דגל התורה ואנשי אגודת ישראל ואנשי כל מסגרת ולא משנה מה שמה. הם לא חייבים להיות אנשי טוב, אבל דמם היה הפקר, בגלל ששפיכות דמים אין פירושו של דבר רק להקיס דם פיזי. שפיכות דמים זה גם להלבין פנים של אדם. כך זה בפועל, בהלכה. והדם שלהם נשפך, ניגר, כמים, כפשוטו, והם פחדו להסתובב. ולא רק בגלל החשש שמישהו ילבין את פניהם, שמישהו יקרא להם איזה שם גנאי. הרי כבר הדביקו להם את השם, כל אחד בארץ כמעט יודע את השם הזה. דתיים, חילונים, חרדים, מי שלא יהיה, כולם יודעים. עד שאנחנו לא הדבקנו את המודעות האלו ברחוב, דמם היה הפקר. וביום שאנחנו הדבקנו, תוך יומיים, יצאו לגנות, לדבר נגד, עוד לא כולם, אבל זה גם יגיע. ראשי ישיבה, עיתון אחד מהעיתונים, המבשר, אמר לי אהרון קורנפלד, שכבר היום היה לו אתמול איזשהו אזכור על הנושא הזה של נגד. לשם זה טוב קיימת. לאמירה הזאת טוב קיימת. אמרו פעם שצריך את נטורה קרתא בירושלים כדי שאלו שחרדים שהולכים להתחבר בכנסת ישראל, מי שיודע את המושגים של מה שהיה שייך פעם כנסת ישראל, לא כנסת ישראל, כנסת ישראל, איפה שחברי הכנסת יושבים, אלא אותה כנסת ישראל שלפני קום המדינה, שהחרדים שהולכים להתחבר לצד הממלכתי באיזושהי צורה, אם זה רבנות אפילו, רבנות ראשית, צריך את הנטורה קרתא כדי שישמרו עליהם, שחס וחלילה לא יגיע מצב שהם ישכחו שהם צריכים להיות מחויבים. אנחנו מחזיקים את הראש בתוך האשנב, אנחנו אוחזים את הספחות האלה של הברזל ולא נותנים שימשכו אותנו משם. אנחנו אלו שמהווים את המחסום בפני הפחד, האימה, הטרור שמטילים כמה אנשים בודדים שיש להם הרבה מאוד אינטרסים. ברחוב הכללי מדברים על כמה משפחות ששולטות על כלכלה רחבה. גם אצלנו יש כמה, לא רק משפחות, יחידים ששולטים על הרחוב החרדי כולו כמעט, או על כל האינטרסים של הרחוב החרדי. ואם ברחוב הכללי מנסים לעשות איזשהו סדר, גם אנחנו מנסים לעשות איזשהו סדר בנושא הזה. אז תרשמו לכם שבי"ג סיוון, תשע"ג, אתם נכחתם בטקס שהוא מאוד משמעותי בהיסטוריה של הרחוב החרדי. זה הטקס של חניכת תנועת טוב ארצית. ויבוא יום שכל אחד מכם יספר לילד שלו, אני הייתי שם. אני הייתי מה50-60 הראשונים שנכחו בערב הזה. בגלל שאתם תהיו גאים במה שאתם עושים, במה שאנחנו עושים, במה שכולנו נעשה בעזרת השם ביחד. והקדוש ברוך הוא יעזור ונצליח במערכת הבחירות הזו, במערכות ציבוריות נוספות, בהקמת מוסדות, בפעילות למען הציבור החרדי כולו, גם בציבור שמצביע לנו, גם בציבור שלא מצביע לנו, לכולנו אנחנו חשובים מאוד. בלעדינו יהיה פחות טוב לכולם, איתנו יהיה טוב לכולם. תודה רבה.